כדי להשיג בלימה איכותית, חלקה ומדויקת, ידית הבלם צריכה להיות נקייה ומשומנת. ידית לא משומנת, ידית מלוכלכת, עלולה לגרום למדרגות בזמן לחיצה על המנוף, והמדרגות האלה עלולות לגרום לנעילה של הבלם הקדמי בזמן בלימה חזקה. ראשית, יש לפרק את המנוף. במקרה הזה יש לי אום מלמטה, שסוגר על בורג מלמעלה, שהוא גם הציר של המנוף. אני מפרק את האום, מפרק את הבורג ומוציא את הידית. בחלק מהידיות יש קפיץ שמחזיר את הידית אחורה. שימו לב שהקפיץ לא בורח. את הידית אפשר לנקות עם סמרטוט יבש ושפשוף עד שכל הלכלוך יורד. בתושבת בדרך כלל מצטבר קצת יותר לכלוך וקצת יותר קשה לנקות את זה, לכן נשתמש באיזשהו ממס כמו WD-40 או תרסיס לניקוי קרבורטורים, ואת השאריות של החומר נטיז החוצה על ידי לחץ אוויר. לאחר מכן אפשר להוריד שאריות עם סמרטוט. לצורך הגירוז עדיף להשתמש בגריז נחושת, אבל לצורך העניין כל גריז רגיל ופשוט יעשה את העבודה, גריז נחושת פשוט יחזיק יותר זמן. חשוב לגרז את התושבת עצמה, לא צריך יותר מדי גריז, וגם את הבוכנה. אפשר למרוח מעט גריז גם על הידית עצמה. עכשיו כל מה שנשאר זה להחזיר את הידית בסדר ההפוך לפירוק. עכשיו כל מה שנשאר זה לנקות את שאריות הגריז. ולוודא שהמנוף באמת עובד חלק ונעים.